שלום שלום בניו ג'רזי ובכל מקום שהוא. אנחנו לומדים אור החיים הקדוש בישיבת נאורה הקדושה שברמת גן. זה הפסקת פתיחה שלנו. ובעזרת השם, תהיו איתנו תמיד איפה שאתם. הכל טוב. ממשיכים. אנחנו בפרשית, פרשת חיי שרה, פרק כ' ג', פסוק ב'. ותמת שרה בקריאת ארבע היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אומר אור החיים הקדוש, ותמת שרה, רמז הכתוב באומרו בקריאת ארבע, לומר, כי חס ושלום לא התייחס מיתה לצדיקים, אלא שקריאת ארבע פירוש עיר שהייתה בנויה מדלת יסודות, נפרדה היא ונשאה מהם. כידוע, הגוף שלנו נקרא עיר קטנה, כן? והעיר הזאת בנויה מדלת יסודות, והיא נפרדה ונשאה מהם. מי? שרה. ואומרו, היא חברון, ותמת שרה בקריאת ארבע, היא חברון. פירוש שהגם שמתה, היא משפעת בהם בחינת החיבור. כי הצדיקים, הגם שימותו, הגוף אינו מושלל מהחיים. כי צדיקים במיטתם קרויים חיים. אז אפילו שהיא נשא, היא עדיין משפיעה חיבור על הגוף שנמצא בקבר. וצא ולמד ממעשה דרב אחי בר יושעיה, שם כתוב שהוא ראה את מת, הוא ראה שם מת. נכון? שם מסופר שהוא ראה מת, בקבר הוא חפר שם ראה מת. אז הוא נגע בו, לא נגע בו, הוא קרא לרב נחמן, אם אני לא טועה, לאחד המוראים, והוא רץ, והוא נגע בו, מה אתה עושה? המת הזה שם היה חי לגמרי, היה דיבר איתם אפילו שם, היה מסופר לספר את הגמרא. אז ממילא, קל וחומר, שגם שרה עדיין, אפילו שהיא מתה בקריאת ארבע, תמת שרה בקריאת ארבע, הכוונה שהיא יצאה מקריאת הארבע, מהעיר הזאת שמחוברת בארבע, יסודות, אבל היא חברון, הכוונה שעדיין משפיעה עליה, על הגוף, כמובן נשמתה משפיעה על הגוף עדיין את החיבור. והטעם, כי בהיותה בעולם הזה, מהפכים, בהיותם הצדיקים, שמשפיעים חיות לגוף גם אחרי המיטה, שהגוף נשאר שלם. והטעם הוא כי בהיותם בעולם הזה, מהפכים בחינת החומר שביסודות, לבחינת הרוחניות הקדוש שבנפש, באמצעות מעשים טובים והפלגת התורה. שמשתדלים בעולם הזה. אז כל העבודה של הצדיקים, מה קורמת? גורמת להפוך את את היסודות לרוחניים. ומילא, כשמת הבן אדם, אז היסוד הוא לא גשמי, הוא לא מתפורר בגשמיות, הוא נשאר, החומר נהפך לרוח, לרוחני. ולהזכירך בדבר, צא ולמד ממה שכתב הרמב״ם פרק ד' מלכות יסודי התורה, דין ה', שישתנה היסוד ליסוד חברו הקרוב אליו, ויהפך האפר למים. וכמו כן ימצא שבאמצעות דבקות האדם בקונו, יתהפכו היסודות כולם ליסוד האש, ליסוד האש הנשמה, והבן. בסדר? אז אור החיים מגלה לנו כאן סודות, שמה? שיש מציאות כזאת היא שהגוף יהפך להיות רוחני, ויסוד של האש, יסוד של אש הנשמה, ולכן הוא לא קלה, והוא עדיין יש בו את החיות גם אחרי המיטה, שנזכה. ואומרו בארץ כנען, כן? איך? למה רק על שרה נאמר כל הדברים? ותמת שרה בקריאת ארבע היא חברון בארץ כנען. מה זה בארץ כנען? ואומרו בארץ כנען, התשובה למה ששאלת היא בגלל שככה זה כל דבר שלומדים אותו. לומדים אותו אחרי זה ממקום אחד לכל המקומות. זו שאלה שאפשר לשאול על כל דבר ודבר שאנחנו לומדים. למה זה נאמר דווקא בו? אז לא יודע, ככה זה כאן נאמר בשרה, וממילא נלמד לזה לכולם. ואומרו בארץ כנען. כי העולם הזה, גם באברהם זה רמוז דברים. ויהיו חיי, כתוב, בא בימים. שם גם כן אור החיים מסביר את העניין הזה של בא בימים, הכוונה שהוא בא עם כל הימים, עם כל החיות. כל אחד לומדים ממנו משהו אחר.
למה זה כאן וזה שם, אין לי מושג. ואומרו בארץ כנען, כי העולם הזה יקרא ארץ כנען. והוא יצר הרע. ובהוצאות התעצמות כנגדו, ישיג האדם להפליא לעשות בקדושה ובהשגה. אז אם כן, היא חברון בארץ כנען. פה בארץ הזה, שזה נקרא, כל העולם הזה נקרא, לפי הרמז הזה, ארץ כנען. די המלחמה פה, די ההתעצמות פה, אז משיגים את הקדושה, מפליאים לעשות בקדושה ובהשגה. אז הוא בא לספוד לשרה ולבכותה, פירוש לשרה שמתה מן העולם, ולבכותה לספוד לשרה שהיא מתה מעולם, ולבכותה לצד מה שנחסר ביד רע. סוף סוף חסר פה, חוץ מני עליה, שהוא סופד לה שהיא נפטרה מהעולם, הוא גם בוכה על העניין שמשהו נחסר ביד רע, כמובן שהוא היה מגייר את הזה, והיא הייתה עושה את העבודה שלה, מגייר את הנשים וכו', כל מה שהיא עשתה בעולם הזה. עכשיו חסר מי שיעשה אותו. אוי, אומר בהפך. לשרה לצדקותה, ומה שנחסר ביד רע. זה לבכות לשרה לצדקותה, ומה שנחסר ביד רע, מה שעכשיו חסר בעולם. בלעדיה, ולבכותה לצד מה שנוגע לה, שטעמה כוס המוות ויערב שימשה. אז לבכותה זה על הצד שלה. אז אחד, בקיצור, מילה אחת, אפשר נדרשת על או הבכי או ההספד, על שרה, ואחד על העולם, עלינו, על אלה שנשארים פה. אז או שתי הצדדים, שתי האפשרויות אפשר לומר פה. מה זה לבכותה ומה זה לספוד. או, על, בסדר? זה מובן. פסוק ג' ויקם אברהם מעל פני מתו וידבר אל בני חטא לאמור. אומר האור החיים הקדוש מעל פני מתו, על דרך אומרם ז"ל שקודם שיסתם הגולל, נפש האדם רואה ויודעת כל מה שלפניה. אז עוד מכאן שמשכיבים את המת על גבו. אז מה? אז רואים כאן שתי החז"לים האלה, פה רואים אותם בתורה. מעל פני מתו, הכוונה שהמת רואה, עד שלא קוברים אותו, הוא רואה מה שקורה, וגם לימוד מכאן שמעל פני מתו, סימן שהפנים היו למעלה. אז מכאן שמשכיבים את המת על גבו. וידבר אל בני חטא לאמור ירצה, כי לצד שהוא שאל תנו לי אחוזת קבר בהמשך, שנראה מדבריו שמתרצה בכל מקום שיתנו לו, וזה אמר כתוב לאמור. וידבר אל בני חטא לאמור. תמיד אור החיים שואל את השאלה הזאת, מה זה לאמור? תמיד מפאר שאתה לאמור. למי בני חטא יגידו? מה זה לאמור? אלא הכוונה היא שהוא לא בא להגיד, מה, תנו לי אחוזת קבר שאני הולך להגיד לכם עוד רגע. הכוונה היא שאני רוצה, לא משנה לי איפה. אלא, לזה אמר כתוב לאמור, פירוש לא זהו תכלית הדיבור. אלא הכנה לאמור מבוקשו כי הוא שדה עפרון. אז זה הכוונה, והיה כמה על פני מתו, ודבר בני חטא לאמור, תנו לי אחוזת קרבי מכם וקבורה מתי לפניי, אז זה לא הכוונה עכשיו, כל מקום שאני, תתנו לי. אלא מה שאני אגיד לכם בהמשך, זה רק ההכנה למה שאני הולך להגיד לכם, לאמור. עוד ירצה לתת טעם, למה הוא צריך אברהם לדבר לבני חטא, גם להעריך כל האמור בעניין, וכמי שהיה צריך, וכמי שהיה צריך לקנות אחוזת קבר או שדה אחד לחורשו או לנוטעו, יהיה צריך להרעים תבל ויושביה, כל בני חטא, כל שער עירו, כל המסע ומתן שהיה שם, משתרווה, תכף נראה את כל הסיפור שהיה, כל הסיפור הזה בשביל לקנות חתיכת קרקע. מי שקונה קרקע ככה עושה, הם הולכים בשקט, כותבים שטר, כסף, מה שצריך, סוגרים את הסיפור. אלא, לזה גמר אומר לאמור, פירוש, לא לצורך דלת עמות קרקע לקבור שרה או צריך לדבר ליושרי הארץ, אלא לאמור האמור בעניין שקנה מערת המכפלה אשר אין ארוך אליה. ולזה הוא צריך לכולן, לדבר לכולן, לכל ההמצאות כדי שיועיל קנייתה כפי הדין. אז גם זה רומז בעניין וידבר בני חטא לאמור, הכוונה שאני לא פה הולך לדבר פה על חתיכת קרקע לקבורה, אלא זה מערת המכפלה, הם לא ידעו את זה, אבל מערת המכפלה יש שתי מקומות שכתוב בתורה שקנו מבני חטא. כאן, החיטי, ויש את מקום הגורן שקנה
דוד המלך, מהארבונה החיתי, כתוב. מהארבונה היבוסי. רש"י מה אומר שם? ארבונה היבוסי. לא היה היבוסי, החיתי היה, רש"י אומר. חיתי היה. אז יש קשר בין שני המקומות האלה, ירושלים ומערת המכפלה, שדווקא הם מוזכר שהם נקנו מבני חטא. יש לזה עריכות והעומק, אבל זה לא סתם מערה לקבורה, זה לא סתם שדה לקבורה, איזה חתיכת קבר. אלא הכוונה כאן, יש הרבה כוונות במקום הזה, שאין ארוך אליה, אומר האור החיים. לזה הוא צריך את כל מה שהולך להיות בפרשה הזאת, כל הקנייה וכל מה ש... כל הרעש שהוא עשה מזה, שדיבר בפני כולם וכולי, שעוד נראה את זה. אז לכן גם מר אומר לאמור, פירוש, זה לא אני צריך כאן רק את ה-400 האלה, אני צריך פה דבר הרבה יותר מזה, אז לכן אני הולך לעשות לכם את כל ההוא-ה, את כל הבלגן, הקנייה המיוחדת הזאת. טוב, ממשיכים, פסוק ד', גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפניי. עוד מה? עוד אחד של... נכון, עוד פסקה. עוד ירצה, עדיין בפסוק ג', עוד ירצה לתת טעם למה הוא צריך אברהם לדבר לבני חטא. גם ראינו את זה. עוד ירצה להסיר את העומד גדולה מאברהם. זה כבר אצלי בדף הבא. עוד ירצה להסיר את הרומת גדולה מעל אברהם, והוא איך ישאל מתנת חינם, ויאמר תנו לי אחוזה. אז זה יקדים ואמר לאמור, פירוש לבבו לא כן יחשוב, אלא מפיו אמר הדברים, ודעתו לבוא בטענה כאשר אבאר בסמוך. הרי פסוק, כן, בפסוק הזה כתוב, לאמור תנו לי אחוזת קבר עמכם. אז הפסוק לאמור, אבל להגיד זה לא הכוונה שלו, הוא רק אומר את זה, לאמור תנו לי, בלשון של מתנה. אבל הוא בפנים לא מתכוון לזה, רק אומר את זה כהכנה לפלפול שהולך להיות, שלמה הוא צריך לעשות את זה בצורה כזאת, כדי שיהיה קניין גמור מכל הצדדים, כמו שנראה בהמשך. גר ותושב אנוכי עמכם. תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפניי. פסוק ד' אומר אור החיים הקדוש, גר ותושב, תם טענתו גר ותושב, על פי מה שכתב הרמב"ם בפרק ג' מלכות זכייה ומתנה, וזה לשונו. יכול ליתן מתנת חינם לגר תושב, שאתה מצווה לאחיותו. דכתיב גר ותושב וחי עמך, מותר לתת לגר תושב מתנת חינם. מה שכתוב לא תכונם, זה לגויים. אבל גר תושב, גר תושב כידוע זה מישהו שהוא מקבל פה לשמור שם מצוות נוח וחי בארץ, שם מותר לתת לו מה? מצווה לאחיותו, מותר לתת לו מתנה. כי גר ותושב וחי עמך, כך כתוב, כך כתוב ברמב״ם. ויש לך לדעת, כי כל תורתנו הקדושה היא שכלית, ובפרט בענייני ההנהגה הארצית. וכמו שאנו מתנהגים בגר היושב עמנו, כמו כן התחייב שכליות יושבי הארץ להנהיג ביניהם לאחיות אדם שהוא גר ותושב עמכם, עמהם. ולתת לו מתנת חינם. וקודם כל, אז כאן צריך לעצור רגע, אז כאן רש"י, אור החיים הקדוש שומע לנו, תדעו לכם, כל תורתנו הקדושה היא שכלית. הכל אפשר להבין בשכל. כמעט הכל, כמעט, כן, אני לא יודע, פרה אדומה גם, כמו שרבנו הבין. אבל הכל מתיישב על פי השכל. שאנחנו לפעמים לא מבינים, זה נראה לנו... על פי השכל שלנו, לא ברור לנו איך מתנהגים, ככה, לא יודע, לנשים, או כל מיני דברים שנראים לנו קצת לא לפי ההיגיון שלנו, כי ההיגיון שלנו מושפע מההיגיון של דוקטור סם, כן? בניו ג'רזי וכו'. אז עם אלה, ההיגיון שלנו קצת כבר גדל עקום, אז הרבה פעמים הדברים לא נראים לנו כל כך הגיוניים. מה פתאום, שיהיה אפשר ככה, לא, הכל שכלי, הכל אפשר להבין. בשכל, והכל מסודר. אז בפרט שמדובר על הנהגה ארצית, מה שהתורה מדברת על הנהגה מאדם לחברו, זה ודאי שאפשר כל אחד להבין. אז כמו שהתורה שלנו אומרת לנו, גר ותושב וחי עמך, ומה? ומצווה להחיות אותו. אז זה שכלי ככה להבין שגם אומות העולם, הם יהיו מצווים והתחייב שכליות יושבי הארץ להנהיג ביניהם להחיות אדם, שהוא גר ותושב עמהם, ולתת לו מתנת חינם.
וזוהי טענת אברהם, גר ותושב אנוכי, תנו לי. ודקדק לומר, גר. לא הספק לומר תושב, המכוון לומר שגם שגר אני, שאני גר, ואיני מכם, אף על פי כן, הרי אני תושב. אז אם אלה, יהיה לכם בשכליות שלכם, אתם צריכים לתת לי, להחיות אותי, לתת לי מה שמינימום שצריך, ומינימום שצריך זה גם קבורה. תושב עוד... זה מעל גר? איך? תושב כן, זה יותר מגר? כן. אפילו שאני רק גר פה ואני לא מכם, אבל אני תושב, אני לפחות תושב פה. עוד טעם אומרו גר, כי חש לומר על עצמו תושב בעולם הזה, והוא הפך מידת הצדיקים, וזה הקדים לומר גר. כן, הצדיקים לא מרגישים פה אף פעם תושב, שהוא קם וזה המקום שלו, אלא כל הזמן הגרות, ולכן הקדים אברהם, גר. חיו את זה. לא היה רק ככה. בשיחות מוסר, או כשהיו מתבוננים, אלא חיו את זה, אז הוא לא יכל להוציא גר, להגיד תושב, הוא צריך להגיד גר, תושב, לפי מה שאנחנו, למה הוא חייב, שואל בעצם, כי היה מספיק להגיד תושב. בשביל השכליות הזאת, שהם מצווים לתת לו את החוזת קבר, מספיק שהוא תושב שם. אברהם מוסיף גר, הוא לא יכול להגיד תושב, הוא לא הצליח, הוא לא נכנס לו המילים. היה חייב להגיד גר. עד כאן להיום, נגמור את הפסוק. אז גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ויקברה מתים מלפניי. פירוש, שלא יעקבו. תנו לי לקבור, וקברה מתים מלפניי, עכשיו הוא פה, אני צריך לקבור אותו. עוד התכוון לומר להיות שהעתיד הוא לגלות דעתו. כי חפץ בשדה אפרון ונותן בממון, עוד מעט הוא הולך להגיד שהוא מבקש דווקא את השדה הזאת וגם כסף, הוא רוצה לתת. אתה יאמר, מה ראה אברהם לתת כול, אתה יאמרו, מה ראה אברהם לתת כול להי בסדנה דערה? מה, הוא רוצה לתת כל הרבה כסף פה? הלא דבר הוא, ודאי שראה בו דבר גדול, שישווה בכסף וכפליים. אם אברהם אומרים, הוא רוצה דווקא מאפרון, ודווקא את המכפלה, ומוכן לתת על זה כסף, אז בוא רגע, אולי זה שווה משהו, כבר אנשים יחשבו. אז זה הקדים לומר, והקברה מתי לקוברו מלפניי. פירוש, זהו שמכריחו, שלא לחוש על ממונו. ואם לא היה מתו מלפניו, לא היה קונה דבר. אז לכן הוא הקדים, והקברה מתי לפניי, שלא תחשבו שאני עכשיו הייתי נותן לכם כאן כסף על כל חד חד קרקע. פשוט אני צריך עכשיו לקבור, אז לא אכפת לי על הכסף. ומעתה, גם שיקנה שדה אפרון בכל ממון שבעולם, יתלו שהוא מקום מובחר לקבורה, ולהם אין בכך כלום. לא יחשדו בו שישווה משהו, ויתחילו לעשות את הסחר המחר וכולי. הוא הקדים, אמר, אני צריך את זה רק בשביל שעכשיו אני צריך, לא שאני... כן, לא שיש בה משהו מיוחד, פשוט אני חושב שיש צורך לקבור את מתי מלפניי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.